באמצעות מדה. ועל רקע משבר הקורונה ומצוקת העסקים הקטנים שבא בעקבותיו, איתנו אריה טוויג, מומחה בעסקים ושיווק דיגיטלי. שלום וערב טוב לך. שלום ניר, וערב טוב לצופים היקרים. אנחנו הערב נמצאים בהדרכה מאוד מיוחדת, הדרכה שממש קריטית לבעלי עסקים, גם לעסקים קטנים, גם לעסקים בינוניים וגם לחברות גדולות. תראו, בעקבות משבר הקורונה, האתגר הכי גדול שיש לנו בעסקים הוא בעצם איך להשיג לקוחות חדשים. האתגר השני הוא, לאחר שכבר הגיעו לנו לקוחות חדשים, איך להגדיל את אחוז המחירות, כי אנשים היום מפחדים הרבה יותר לשלם ולהוציא כסף. והאתגר השלישי הוא, איך אנחנו יכולים בעצם להגדיל את הרווחים שלנו מכל עסקה, כדי לפצות על הירידה בהכנסות שחווינו לאחרונה. עכשיו, כל זה נכון וחשוב גם לתקופה שלפני הקורונה. ועכשיו, זה עוד יותר נכון ועוד יותר חשוב, עד כדי כך שחייבת להיות לנו מערכת מסודרת ואוטומטית שמזרימה לנו לקוחות מתעניינים על בסיס קבוע, ושגם נעביר אותם איזשהו תהליך של חימום, כדי שכשאנחנו יוצרים איתם קשר, הם כבר ירצו לקנות מאיתנו בלי להתאמץ ולשכנע אותם. בנוסף, אנחנו רוצים לדעת איפה לפרסם ואיך כדאי לפרסם. יש פרסומים שהם טובים ויש פרסומים שהם סתם בזבוז של כסף. שלום, שמי אריה טוויג ואני מומחה לעסקים ושיווק דיגיטלי. עזרתי לעשרות בעלי עסקים להגדיל הכנסות ולבסס את העסק שלהם מהר מאוד ובצורה שיטתית ועקבית. אז אנחנו פה היום כדי לעשות סדר אחת ולתמיד, כדי לדעת בדיוק מה אנחנו צריכים לעשות ואיך לעשות את זה בצורה הנכונה ביותר. אז קודם כל, כל הכבוד לכל מי שנמצא פה, אתם ממש אלופים. אתם משקיעים את הזמן והאנרגיה כדי להגדיל את העסק ולחזק את מערכת החיסון שלו. יש בעלי עסקים שלצערנו בחרו להתמודד עם משבר הקורונה עם הראש מתחת לשמיכה ומחכים שהמשבר יעבור. הם חושבים, אם אני אוריד את הראש, אז בעצם יהיה יותר טוב. אבל כל רגע שעובר לא חוזר ורק מעמיק את האתגר שהעסק נמצא בו. לעומת זאת, מי שכן בוחר לפעול במלוא הכוח, מצליח להרים את הראש מעל המים ולהגדיל הכנסות במיידי. ולכן, הדבר הראשון, הכי חשוב שאנחנו רוצים להתחיל איתו, זה קודם כל לא להיות בפאניקה, להירגע. אנחנו יהודים, מאמינים, בני מאמינים, יודעים שאם הקדוש ברוך הוא מביא משהו, אז הוא מביא אותו לטובה ולטובתנו. ולא רק זה, אלא הוא מביא אותו כדי שיהיה לנו יותר טוב מאשר היה מקודם. זאת אומרת שמכיוון שהכל חסד מלמעלה, אז כל המשבר קורונה הזה נועד אך ורק כדי שאנחנו נרוויח הרבה יותר כסף השנה, וכדי שנוכל להביא יותר כסף הביתה. עכשיו, כל מי שכבר נמצא במודעות הזו, הצליח במשבר הקורונה להרוויח יותר כסף מאשר לפניה. לא רק רשתות המזון הם מרוויחים הגדולים מהמשבר, אלא כל מי שלא היה דיגיטלי והפך להיות דיגיטלי, הרוויח הרבה יותר כסף. בגלל שרוב המתחרים פרשו מהמרוץ. הם פשוט העדיפו לסגור את העסק עד להודעה חדשה. ומי שלא פרש מהמרוץ והפך להיות דיגיטלי, הצליח אפילו להכפיל את המחירות שלו, פשוט כי הוא היה היחיד בשטח ולא היו לו מתחרים. אז התודעה הזו שהקדוש ברוך הוא מביא את המשבר של הקורונה רק כדי להגדיל לנו את ההכנסות היא חשובה ביותר, ואיתה אנחנו חייבים להתחיל. וגם ידוע שחז"ל אומרים שהכל בעולם הוא מידה כנגד מידה. אז כמו שאנחנו נרגיש, ככה הקדוש ברוך הוא יביא לנו. הבעל שם טוב הקדוש אומר שכשאדם מכוון לראות שהכל לטובה, אז הקדוש ברוך הוא מראה לו בעיניים בצורה גלויה איך הכל באמת מסתדר לטובה. אז החשיבה הזאת היא הבסיס והדבר הראשון והחשוב ביותר כדי להתחיל ולצאת ממשבר הקורונה. בהדרכה הבאה נלמד מה בפועל צריך לעשות כדי לבסס ולהכפיל את העסק, ולהגדיל הכנסות במיידי, תוך כדי שיתוף של הקדוש ברוך הוא בעסק שלנו. אז נתראה בהדרכה הבאה. אריה טוויג, מומחה בעסקים ושיווק דיגיטלי, תודה רבה וערב טוב לך. ולחדשות חוץ, האפידמיולוג הראשי של שוודיה, אנדרס טגנל, מודה כי המדיניות המקלה שהוביל במאבק מול נגיף הקורונה לא הוכיחה את עצמה. טגנל הוא מי שעמד מאחורי האסטרטגיה החריגה בנקטה שוודיה, שלא להטיל סגר על האוכלוסייה, וזאת בניגוד לקונצנזוס הפעולה העולמי הנרחב למדי בהתמודדות עם